כשהגענו לכאן, הוא היה חולה שבועיים. שכבתי בבנקוק על המיטה, במלון, אכלתי איזה 200 סריח. די, אני עייף, אין לי כוח. אתה מוזר, זה מדאיג אותי. השביע אותי לא להגיד לך כלום, אבל הוא הקיא את הנשמה שלו, אוקיי? הוא הרגיש לא טוב, אבל הוא פחד לספר לך כדי שלא תתחיל להמציא מחלות ולדאוג, אז לא שמעת את זה ממני. תגיד, זה לא נראה לך מוזר? כמו זקס מבקר בבסיס צבאי, ובאותו בסיס צבאי מתרסקים שני מטוסים. אני אומר לכם, אני הצעתי להם דלק מהמסקקות שאני שותף בהם באוקראינה. אבל הם לא, רוצים לעבוד אין-האוס. החיים שלי גם בסכנה, את לא רוצה להציל אותו? את הסיכוי היחידי שלנו להחזיר אותו לתקופת הצבא. מה את רוצה ממני? שיר, זה לא רעיון מספיק טוב. איתך משהו שלכם, משהו אישי מהצבא. באמת לא זוכר כלום. רק מה שחשוב. קרמבו. Я буду издеваться над ним. И только тогда я, может быть, его прикончу. Тема канализации. Еще 2 года назад канализация выходила прямо в море. А наши соседи с Израилем, вместо того, чтобы благодарить, продолжают шуметь. Они вас тоже достают? Они варвар. I think you should suffer. Wanna chop my finger? If we chop hers, you will stop being such a hero. We are willing to forget the entire misunderstanding for a small payment. What? I was thinking of $10,000 till 6 p.m. Now listen, your time is running. She's staying here with us. שש אחד, שש שלוש, שש אחד. איך אתה יודע את הקוד? מה זאת אומרת? כולם יודעים. במקרה שצריך לשלם לאחד הספקים. יש לנו עוד איפשהו? אתה שואל אותי אם יש עוד כסף בכפר שלך? אני לא מתעסק בדברים האלה, נו. לא יודע, נו, אחי, אנחנו לא פה בשביל הכסף. בשביל הסנוק. תסתכל מה כתוב על הקיר. ואם אני צריך בהתראה קצרה עוד, מה אני עושה? ממי אפשר לבקש? לא יודע, תכלס אני יכול לשאול את ההורים שלי, אחי, אבל אתה יודע שאני לי לא עומד לעשות את זה. אני יודע, ממי אפשר? יוני. נשאל. בייבי! יוני. יש עליך כסף? דווקא היום אתה בא לממשלה הזאת. דווקא היום יש צורך. דווקא היום ליום טוב. למה? היה לי כסף, פרקה אותי זאת. מה? מי? מה לי, פרקה אותי בפוקר. זאת שמפרקת עכשיו את אלי. זוגות. תראה איזה משפחה יפה. טוב, חכי, חכי רגע, בוא נעשה עוד משחק. איך עוד משחק? נגמר לך הכסף. ביי, יוש. את טובה בזה. ברור, אני מאלת. סעודי, סמדי, מאלת, לא הגעתם לנו במקרה. Maybe this? No. Like this? No, it's like a cookie on the bottom and then white cream and chocolate on it. This, very good. No, לא משנה. Never mind. Snacks, chocolate. No, no. Gummy bears. No, thanks. Nothing? No, nothing. בוא נקשה לספק אותך, אה? היי. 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 מה, לא תציגי את עצמך, תגידי איך קוראים לך. אין לך מושג איך קוראים לה, אה? למה ככה? I'm bar. מישל. מישל, מישל. יופי, עזרתי לך. אתה יכול בבקשה לעזור לי עכשיו? בטח. Take what you want, okay? One minute.
בא לי קרמבו. חייבת קרמבו. השיחה על ישראל פתחה לי את החשק. וואלה. אתה לא עשית עליי רושם של הבחורה המתגעגעת. נו, יש הפתעות בחיים. אוקיי. אין קרמבוים בתאילנד. חם פה מדי. בגלל זה גם בארץ יש אותם רק בחורף. לא נכון, נו, איזה שטויות. חייב להיות פה. תגידי, את ראית פעם קרמבו בפיצוצייה בקיץ? אחרי זה מאוד מאוד קשה, ואני הייתי פרמדיק בצבא. טוב, חייב להיות כאן משהו שמזכיר קרמבו איכשהו, נכון? לא, אין. תגידי, את רוצה בכוונה להצבן אותי? אפשר להכין, רוצה שנכין? מה? קרמבו? כן, מה הבעיה? הוגיה, קצפת, שוקולד. פשוט, אף פעם לא הכנת עוגת שוקולד? לא. מישל. מישל! Small change in plans. Bring me the chocolate, אוקיי? Okay? ועדת החקירה בעניין התרסקות מטוסי הקרב הפסיקה את עבודתה עקב התפטרותו של השופט טרונוב. הוועדה אמורה לבחון את סוגיית פתיחת שוק הדלק. תגיד, אתה יכול להביא רגע אחורה, בבקשה? מה יש לו להעיד לזה? תקשיב רגע. כן. שינויים בוועדת החקירה של התרסקות מטוסי הקרב בשבוע שעבר. השופט טרונוב התפטר הבוקר במפתיע בשל סיבות אישיות. עדיין לא ברור מי יחליף אותו בתפקיד יושב ראש הוועדה, שאמורה לפסוק האם לפתוח את שוק הדלק הסילוני הצהלי לשוק הפרטי. מה? לא, לא הייתי איתך אחי עוד פעם, לא. רגע, מה עכשיו זקס יקבל את החוזה לדלק? לא יודע. טוב, תקשיב. במקום לצלם את הטרמפיאדות, בוא נדבר איתו. הטרונוב הזה, אין סיכוי שהוא ייתן לגורם חיצוני ככה... תגיד, מה יש לך? מה, לא נראה לך מוזר שהבן אדם... לא רצית את העבודה הזאת, נכון? כן, אבל איתמר, תקשיב... אבל אז לקחת את העבודה הזאת. ומהרגע הזה, כל מה שאתה עושה זה רק חפש עקרבים מתחת לאבנים. טוב, איתמר, תקשיב, זה לא נראה לך קצת חשוד? נראה לי שאם אנחנו לא הולכים לטרמפיאדות לצלם עכשיו, אתה עולה על מדים בשביל שיהיה לי חייל בפריים. אתה רוצה? לא. לא. או! תודה רבה. אופו. מיד. ישנת מלא. כן. אני עדיין מפצה על כל השעות מהאלבום. מהעבודה על האלבום, כאילו. כמה שעות עוד יש לך להשלים? לא יודע, נראה לי סיימתי האמת, אבל את יודעת, כל החפירות של המיקסים וזה... נגמר, בסדר. יו, סיופי, זה הפעמונים של המקדש. בוא נראה, איזה ווליום טורף. נותן פייט למואזין שלנו מיפת, אה? אתה יודע מה זה אומר, השערים פתוחים. אוקיי. את רוצה ללכת לראות? במקדש, נזירים וזה? כן, גם ככה מבחינת תדירות יחסי המין שלנו, אני כמו אחת הנזירות. Like the smartest around here. Shut up. You are giving me a headache. Ow! Oh, fuck. Shit. What now? Girl stuff. I think I just got my period now. Are you kidding me? No, I didn't plan to be hostage today, you know. I must get something before everything. Sit down. Hello? Reception. We need the... Tampons. Tampons. Why? To eat them! Thank you. Three,
לאן הבאתם אותי? איפה שהכסף עובד. יש פה את קרבות התרנגולים הכי שווים בכל דרום תאילנד. יאללה, אני ברולטה. אינו. זה כבדים פה. אמרת שאת יכולה לנצח בכל מקום, לא? אמרתי גם שאני לומדת מהר ובעלת שליטה מלאה באופיס. אומרים הרבה דברים. היי, וואו, סמאלי. מה? תאילנד, אילת, תיירים, הכל אותו דבר. הכל זה פה ופה. בסדר? וואלה, אז פה אין לי מושג מה אני עושה פה, ופה אני רוצה הביתה. זה כל הכסף שיש לי. ואני רואה בעיניים שלך שאת לא הולכת להפסיד אותו. אתה משוגע. את הסיכוי היחידי שלנו. וואלה, אז המצב שלכם באמת ביוב. אני מאמין לך. אם אני אפסיד? לא תפסידי. אני צריכה לשאול את בעלי. מי זה? אתה? אם משחקים, אז משחקים. טוב, אתה באמת יודע איך להכין קרמבו, שסתם אמרת. אגזן. ההוגיה זה איזי. המצרכים שקנינו אפילו נשפר את המקור. אני אלך על הקצפת, עד על הסיפורי שוקולד. מה, אם זה רצית להכין קרמבו? למה לא? למה שלשוקולד שלהם יש טעם של קליפת עץ אליהם? לא, מצטער באמת שאין לי 700 גרם שוקולד פרה עליי. לי יש. מה יש לך? שוקולד. אמא שלי שולחת לי פקל כל שבוע. שוקולד? בטח. קרה לך. זה חדש לי. פה. הנה. טוב. מה עוד יש לך? ביצים. אני חולה על ההפתעות הקטנות האלה, קיבלתי אחד חדש. תראה, אם אנחנו... בוא נה, אתה בן שש, אה? למה אתה ככה? טוב, מה, אמא שלא אוהבת אותו, יאללה, יקנאי, בוא נתחיל להכין. סבבה. אז אני אזיז את ה... קח את המרחב של ה... סבבה. It just my lucky day. מה מצבנו? יש הכל. הרווחנו מספיק, סמדי. יאללה, התקפלנו. למה התקפלנו? עלינו פה על גל, מצאנו פה נפט. היי, קומי. הלו, עד עכשיו שיחקנו בשבילך. סמדי? סמדי. אפשר לעשות פה בוכטות, גם בשבילי אתה לא היחידי שלחוץ פה על כסף. צריך לדעת מתי לפרוש. אני המצאתי את מתי לפרוש וזה לא עכשיו. רוצה להפסיד את כל מה שהרווחנו? רוצה לסדר את עצמי בחיים, וזאת הזדמנות שבאה פעם בסיבוב, אז אל תשגיע אותי. בוא אליי לכפר, אני אדאג לך. ומה, ולשטוף כלים? נמצא משהו, קומי. בבקשה. בבקשה. Thank you. Thank you very much. לא פוקר. אני מרגישה רולטה. סמדי. סיבוב אחד. לא. מי שואל אותך, זה כסף שאני הרווחתי. סיבוב אחד. And when you try to they make you סיבוב הבא יוצא על שחור בליין יש חוקיות שים על אדום 80,000 כוח התחלות אני מוצא פרנסה נכונה אמן עשיתי את כל הכסף? תקשיב, אני אשאל לך פה עוד סיבוב, אני תופר לך את המקום הזה. סעדה, דולר אחד. מה? שמתי דולר אחד. מה? בוא. קוקו! Thank you.
trying to fool me? No. We needed to get rid of you long time ago. Now, I finally get this chance. I'll pay you 3 times if you let me go. 10 times. Poor girl. She hangs herself in the room because so depressed. היי, היי! וואו, הסאונד די טירוף, אפשר להרים פה הופעה. אתה מתגעגע לבמה? תמיד. אתה יודע, אפשר גם לחזור, לא חייבים טיול של חצי שנה. את רצית טיול של אחרי צבא. כן, הייתי אחרי צבא לפני 7 שנים. טוב, חשבתי שיהיה יותר אקשן, בואו נחזוז. לא, לא, אני רוצה לקבל ברכה מהנזיר. נזיר עכשיו, מה ברכה? אני אברך אותך, בואי. לא, נו, כמה פעמים אני בתאילנד ואני יכולה לקבל ברכה מהנזיר. בוא. שיט. לא הבאתי לו שום דבר לאכול. מה לאכול? מה, הוא נזיר או שופט במאסטר שף? או, זה מה שמקובל, זה הנוהג. אם אתה רוצה לקבל ברכה, אתה גם צריך לתת משהו. יואו, יש לי רק מסטיקים. זה פדיחה, מה, אני אפילו את זה? לא משנה מה את נותנת, זה איך את נותנת. שב, שב, שב. For you. תודה לכם. מה? אמרו לי שיש פה ישראלים, אבל זה לא קצת מגזם, אחי. מה לעשות, נולדתי בישראל. רגע, אתה נזיר? אמיתי, כאילו? טיול אחרי הצבא. נסעתי למזרח, זה היה כבר לפני כמה שנים. הגעתי לפה. ראיתי את האור. כמה בנאלי, אה? דווקא זה יפה. ואתם? מה אתם עושים פה? אתה ראית את האור, אתה אמור לדעת, לא? די, אורן. אנחנו רוצים ילד. תגידי, מה יש לך? מה הדובה היא רוצה שתעשה לילד? אורן, זה לא העניין. טוב, בואי, די, אין לי כוח שתהיה אליי. די. תודה. רגע, אני רוצה ברכה. Please, I'm begging you, please. Что это? Вечеринка закончилась. Ну, ну, ну. מה זה? יש איזה טעם של אנצ'ובי. מה?
נו, ברור, אתה השתמשת בקציפת דגים, אתה השתגעת? מה? אני הייתי בטוח זה שמנת מתוקה. מה פתאום? אם היה שמנת מתוקה, אני לא הייתי מגיש. אז איך אתה לא אומר לי דבר כזה? אתה שאלת אותי, היית כל כך בטוח בעצמך, אני אכנס איתך לריב? אבל אתה פה! נו, מה אני אעשה? אתה שאלת אותי, אתה עושה ועושה. אתה איתי, אתה עושה איתי! לא, לא ראיתי זה על השולחן. היי. היי. היי, מה קורה? לא משהו. אבל גם את לא נשמעת כל כך. לא, לא, אני סבבה. אני סבבה, מה הולך? סתם, אני מרגיש שאני לא עמתי עם איתמר. מה, בקשר לזה שאנחנו עוברים לגור ביחד? אבל דיברת איתו, לא? לא, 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 לא קשור לזה, זה בקשר לעבודה הזאת שלקחנו. מרגיש שאני אומר אותה האמת. שהיא? שהסכמתי לקחת את העבודה הזאת רק כי שמעתי אותם מלכלכים עלינו. למה אתה לא יכול להגיד אותה האמת? כי הוא בטוח שזה בגלל שהוא מצוין. ומה, אני ארוס לו את כל הפסאדה בגלל שאני חושד בהם. למה אתה חושד בהם? זה לא לטלפון. יאללה, בר, תחזרי כבר, נו. וואי, אני כל כך רוצה לחזור יותר ממך, תאמין לי. מה? מה קורה עם הכרטיס טיסה שלך, אה? למה תמיד את מנסה לעשות הכל לבד במקום לתת לי לעזור לך? אתה לא יכול לעזור לי. בר, אני יכול הכל. התערבתי פה עם מישהו שאני אצליח להשיג לו גרמבו, ובתמורה לזה הוא יעזור לי עם הכרטיס טיסה, אבל זה לא כל כך הולך לי. קרמבו? איפה תשיגי קרמבו מהמזרח? התערבות די מטומטמת, הייתי אומר. אני יודעת. טוב, אני אשלח לך. מה? קרמבו, אני אשלח לך קרמבו. איך? מה זה משנה איך? זה מה שיקדם את הטיסה של החזרה. כל כך, כן. עליי. אוהב אותך. אוהבת אותך גם. ביי, מאמי. ביי. בבקשה, אני רוצה להחזיר את הכל מחדש כמו שהיה. כי לא, בטח אני גם עכשיו צריך להיות גם רופא, גם טבח. אתה מכין קרמבו, ממתי אתה רוקח קרמבוים? אה? ממתי אתה רוקח קרמבוים? בחורה ביקשה קרמבו, אני אתן לה קרמבו. בסדר גמור. בחורה תבקש עולם, אני אתן לה עולם, ירח, אני אתן לה ירח. פעם הצלחנו, אבל זה לא נגמר. אל תדאג. אני ראיתי אותך כשנכנסתי לחדר, היה לחץ. איך אתה תמיד אומר, מחר יום חדש, לא? תחייך. בוא לים. לך, אני תכף בא. אני מסיימת ובא. מת על זה, שאת רגועה ככה. Karen. Yeah, I need some help.